השרתה, תראי את הארטיק לעדשה. תראי אותו, אמא. אמא, אני רוצה שגזורת על החירות ואריכות ימים. אמן. את מודעים שהישייה, אל תגיד את המילה הזאת, שלא ישמעו אותו. ברוך אתה עדך אמרו מזונות. מה אתה? תאכלי, אמא. אל תעשה לי בשביל. תאכל, תהנה, אבל אל תצטרך. תראי את הארטיק לקאמרה. הבנת? כן. זה כואב בשיניים. כן? אל תוכל לדמר. תראי את הארטיק לעדשה. די. אני איתו. תראי את הארטיק לעדשה, עכשיו תאכלי. תתחילי להרביץ אותה, תרביצי אותה. שר אותה עוד פעם לעדשה, תראי מתי שאת רוצה אותה. יש עד 15 דקות השרתה. עשיתי גן עדן, גם הטקסט של ואוכל שהבאת לי וגם הארטיק השלישי הזה. גן עדן, איתה, גן עדן. כמעט סיימתי את כל הארטיק, אמא, את כל הארטיק סיימתי. תראי את הארטיק של המצלמה. שבוע הבא נעשה אותם חיים. ערבו 3 דקות עברו, 3 דקות מהשחטה. יש עוד 11 דקות. אני מוגבל ביוטיוב, אני לא יכול לעלות תמונה יותר מ-15 דקות. פאטמות יש פה, פאטמות משליחות. הרבה. פאטמות משליחות. אבל אל דבר כלום, זה אל תדבר. כל המדינה. אני יודע, ערבים. כן. שמאלנים. ערבים בשמאלנים. לא דבר כלום. כל העם. הכל כך, תראי את הארטיק למצלמה, אמא. זה הגן עדן. זה הגן עדן שלנו. זה, והצילום, זה הגן עדן שלנו.
לא, סיימנו את כל הארטיק כבר. נכון. הארטיק האטום. טעים מאוד. תראי כבר, נרצה לנו חתיכה נורא קטנה על הארטיק. ארטיק טעים. גם פירות יער. רוטים. הנה, את רואה את עצמך בהשראתה, אמא, תראי אותך אוכלת. אפשר לקיים. עוד תמונה על היוטיוב, עוד השחתה תמונה על היוטיוב. עוד תמונה חדשה של זלילה, והפעם שתינו ביחד. עכשיו אני אצלם אותך בקרוב יותר, קצת ככה תמונה. אתה רוצה לסיים את השמאל אחרי זה. זה לא חייב להתנגד. יש עוד הרבה, יש עוד 6 דקות. תקחי את הזמן, יש לי עוד הרבה דקות לוידאו להשרתה. כן. תמונה יפה יש לך שאת אוכלת? זכינו לצאת לקניון ולשלול ולצלם ולעשות חיים משוגעים, חיים כל כך יפים. לא, סיימת הכל. סיימת הכל. אמא, אבל יש לנו כבר כמה תמונות שאנחנו זוללים בארטיק. בשנייה האחרונה קצת לא ראו אותך טוב, לא יודע, היה אצלי קצת איזי. לא נורא, הכל בסדר. חיבוק, לתת חיבוק בסרטון ולספיקה. לכבות ההשרתה, אמא? כן, תחבר. תחבי את. נו תחבי, תחצי פה. תחצי כאן. פה? לא, פה, כן, פה, נקודה.